גם אני רוצה סירה, כתבה ריקי זקן. יום אחד, מהחלון של הבית, ראיתי סירה. סירה אמיתית וגדולה, לבנה, עם פסים בצדדים. לשם אני רוצה, לשם, לראות את הסירה. הצבעתי לחלון. גם אני רוצה סירה. אמא אמרה, זו לא הסירה שלנו, זו הסירה של השכן. היא לא עובדת, היא מקולקלת. בגלל זה היא קם, ולא בים. כשיהיה גדול, אני רוצה סירה משלי. והיא לא תהיה כאן, היא תהיה בנמל, איפה שעוגנות כל הסירות הגדולות. אפליג לארצות אחרות, אפליג אל לב הים, אמצא שם דולפין נחמד, ונצלול יחד. נשחה בין אלמוגים, בין דגים ודגיגונים, אולי נמצא גם סרטנים. אחר כך אחזור לסירה, ואפליג הביתה בחזרה. וזה בסוף.